אני רק רוצה להזהיר מראש, בעלי לב חלש, קיבה רגישה, סתם שלפוחית רגיזה, אני הייתי ממליץ כבר עכשיו לקום ולעזוב, כי זה לא הולך להיות כאן. בזיכרוני הראשון, עם הלוגיק לא מתחיל. מגיש סינופסיס ובפנים מעט חושש. ודורית אומרת, זה תיק, מה זה שווה? אם נתחת אותי ואת איך שאני מתלבט. וזיכרוני השני, אם גבי עוד לא מחק אותו. סוכן מציאות, דוב הדרך בורק כששאלתי אותך, האם תעזרי כמה תיקים? ענית, אני לא אצלמת, אם הייתי, או בכיף. חזרתי להחזיר ציוד לחיים. אני יושב ממרמר בבייסמנט קודקי וקצת מאחר, והן אמרו, בנים, אתם עוברים על חוק ה-180, ורק אחד תמיד בכל קבוצה אמר, מה עכשיו חוקים? במחקר הבא כזה קבוצה לבסר. צעקנו על הכל, סלחנו להחזיק את הבום ביד. לא נותר לנו אלא לספור אחורה, להגיד אתמול היה, להוסיף רולינג וידאו. אתמול היה, אתמול היה, אתמול היה, העיקר שזה כבר נגמר.